היוש. היי. אז הלכנו פה לא כמו בארץ. למה את עושה במסכה? סליחה, כי אנחנו במרחק 2 מטרים כבר הרבה זמן, אחד מהשנייה. אז הגענו לאיזה לונה פארק מגניב פה בפניקס, ממש מגניב. לונה פארק אחד היפים לפי דעתי. מבפנים, מתקנים ממש מגניבים. ואנחנו יכולים לעשות עכשיו את הקארטינג, אני... במקום לעשות מכוניות מתנגשות, מה הוא כולם מכיר, אבל במקום לעשות מכוניות מתנגשות, כאילו כזה, מה הם עשו פה? אחרי תקופה שאנחנו יושבים בבית ואין לנו מצפות לכלום, סוף סוף יצאתי לאיזה לונה פארק מקומי באריזונה. עכשיו אני בקארטינג ושני מקארטינג. שני? שני? הקארטינג, איך היה שני? איזה אנדרנלין אחרי תקופה, איזה אנדרנלין אחרי תקופה. וואי וואי וואי. שלא היינו, שאנחנו בסגר בעניינים וזה, ועכשיו הכל פתוח, כיף. יו. שני בדרך לרכבת הרים. בוא נגיד שהרכבת הרים זה המתקן הכי גדול פה בפארק. קודם כל בנו את הרכבת הרים, ואז הם בנו את הפארק. ואז הם בנו את הפארק, בדיוק. הרכבת מאוד מאוד גדולה. וזהו, אז אני בדרך לרכבת הרים, נקווה שיהיה בסדר. נעדכן אתכם כשנסיים. אנחנו הולכים לעשות את הרכבת הזאת. רכבת הרים, היה ממש נחמד. להגיד לכם שפחדתי בהתחלה קצת ואז כלום. וואי, מה תקשיב, אני רטוב לגמרי. וואי, שני, תראי מלא. עוד התעברתי לסרטון שנראה יפה. רגע, ואף אחד לא קולט את זה, את הגובה. הנה, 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 תראו, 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 תראו. אוקיי, אז אנחנו עולים ותכף יורדים. מזה המתקן ששני הכי מפחדת וחוששת, נכון? המתקן של המכוניות, המתקן של המכוניות המתנגשות. שלה. ועכשיו אנחנו נצאנו לדרך, ואנחנו נצא בספינת פיראטים, ואנחנו מתנדדים מצד לצד, ושני מה את אומרת, אי מלא. הבטן שלי יורדת, הקישקה שלי עולה למעלה. לא יודע מה איתכם, לא! בואי נעשה יותר קשה. אבל לא! מתקנים, אנחנו עושים את כל המתקנים, כולל את זה. זה כמו קרוסלה. כמה ימים ביחד. אתה חושב שאתה מתייגי, זה טיסה של 40 דקות. אני חושב שאני סגר, בעצם יש טיסה של 40 דקות. כאן הזה עשיתי אותו בתל אביב. עברו כמה שנים טובות. לא יודע מה המצב כרגע איתי. מקווה שאני אחזור בשלום.
רועד, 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 רועד. זה כזה, זה... וואו, פחד אלוהים המתקן הזה. זה, זה, זה. זה, אתם רואים, עולה עד למעלה ויורד מכחת. מטורף. הפארק הזה, אני לא זוכר איך קוראים. לא, לא קוראים לו טוי, אבל ממש טוי פה, נכון? ממש טוי פה. והלונה פארק הזה, אנחנו בהמשך, אני אשים לכם את כל הפרטים, רצים במהלך הסרטון. ואני רק רוצה להגיד לכם שהלונה פארק הזה הוא ממש יפה, מיוחד, נכון שאני? כן, ממש מותאם לילדים. מותאם לילדים וגם למבוגרים. לא הכי מפחיד, יש אולי איזה... בוא נגיד שיש... בוא, שרון, בוא. אחד, מתקן אחד, כן? אוקיי, זהו. כל השאר ממש כיף, באמת. כיף פה ויפה, וכיף להסתובב, יש פה מסעדות. ויש פה מזרקות ובתי קפה, מאוד נחמד, בקיצור. אחד שאני לא אעשה יותר בחיים זה המתקן הזה של הסקייב דייב. אני יכול לך. אני לא עושה את זה בחיים יותר, זהו, גמרנו. זה כמו ליפול מבניין, 40 קומות, למטה, לא יקרה. אנחנו החלטנו שאנחנו עושים את כל המתקנים בפארק. את הכל. את הכל. אנחנו שילמנו על הכרטיס. כולל רכיבה על סוסים. אפילו עוד נעזר. הכי מפחיד בפארק. רוץ בן סוסי. בוא נראה, אני בוחר את הסוס הכי מהיר פה. נראה לי שזה זה. שני, יש לנו תחרות? לא, זה ממש מני ממטרה. תעלי, אנחנו נשלח את זה למני. זה רק לילדים. רוץ בן סוסי! שני, איזה יופי, כל הכבוד, מדהים. בואנה, שני, שמתי לב שהיען דומה לך, קופי. נכון? קופי. אחותי התאומה באמת? תודה. Thank you. Thank you too. שני. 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 שני שיפול לך אמן. חברים, איך נסכם את הלונה פארק שהיינו בו? אני אגיד לך איך נסכם אותו. איך נסכם אותו? תסתכלו עליי, תראו איך אני נראית. נראית מצוין. איך אני נראית? מיליון דולר. אני מרגיש מיליון דולר. היה חסר לי הריגוש הזה. הריגוש הזה והאדרנלין הזה היה ממש חסר לי. ותודה לאל שפתחו את המתקן, את הפארק הזה. בקיצור היה כיף. תודה רבה לכם. מקווה שנהנתם. סיור. תמיד תגידי להתראות לחברים. אני רוצה עוד מיקרו.